עורך דין זה כתמל, אני לא צריך להגדיר אותך בתוארים, אתה כבר מפורסם, אתה ותיק. בן כמה אתה? אני עכשיו בדיוק בגיל 60. שיהיה לך במזל טוב. תודה רבה. נושא הרוויזיה הזה, מאיפה הביאו אותו? נושא של איחוד זה נושא שהוא על פי דין בסמכותו של שר הפנים. יש חוק הרשויות המקומיות ויש סמכות של שר הפנים. הצעת החוק שהייתה בכנסת זו הצעת חוק שעברה בקריאה הטרומית, אבל זה עדיין לא הקריאה השנייה ולא הקריאה השלישית. לכן עד שחוק מקבל את התוקף המשפטי שלו ואת התוקף החוקי שלו, הוא צריך לעבור את שלוש הקריאות בכנסת, כדי שיהיה איחוד בין שני יישובים ובין שתי רשויות. אתה צריך להכין את האוכלוסייה. אי אפשר לקיים איחוד בין רשויות מבלי שאתה בעצם מסייע לאוכלוסייה שהיא מרגישה חלשה, כדי לקדם אותה וכדי שיהיה מעין איזה שוויון. זה תפקידו של מי? זה תפקיד של שני, נדמה לי, שני גורמים. הגורם הראשון זה הממשלה, והגורם השני זה בעצם פרנסי היישובים. וכשאני מדבר על פרנסי היישובים חייבים להעביר לאוכלוסייה לא רק את המסר, אלא גם את היתרונות וגם את החסרונות. ברגע שאתה מעמיד אוכלוסייה בפני חסרונות וגם בפני יתרונות, אז האוכלוסייה מוכנה גם להקריב. אלא מה כאן עשו? עשו איחוד טכני, והאיחוד הטכני הזה גם לא הביא יתרון לאף צד. ולדעתי גם כשמדובר כאילו בין איזה מין קומפיטציה, איזה מין התחרות, אז ההתחרות הזאת היא לא קיימת, כי בעצם שני היישובים לכאורה מאוחדים, אבל בפועל אין איחוד בהם. מה שכאן קרה זה איחוד טכני, כאשר האיחוד הטכני הזה לא סילק את מצבור החובות שצברו שתי רשויות במשך שנים. מצד שני, גם אם אתה מקים עירייה ואתה לא נותן לה את הכלים לתפקד כעירייה, כי אשר אתה במשך שנים, גם אם אתה מזרים כספים, הזרמת הכספים האלה כדי לחסות חובות מבלי שאתה מביא מפעלים, מבלי שאתה נותן לאזרח להרגיש שינוי, מדוע האקט של האיחוד בעצם הוא נולד צולע, הוא נולד כדבר שאיננו בר חיים, הוא בעצם איננו בר קיימה. ולא בגלל שאוכלוסייה מסוימת דווקא טוענת שזה לא צריך לקיים את האיחוד, אלא בגלל שלא נתנו את הכלים ואת התקציבים ואת הנתונים האובייקטיביים לקיום האיחוד. לכן, זה היה טבעי שתהיה התנגדות, זה גם היה טבעי שמי שנושל מאפשרות לזכות כלשהי, ומי שמרגיש שהוא איננו יכול להתמודד עם הצד המשותף שלו, או בעצם מלכתחילה הוא איננו יכול להתמודד, זו תוצאה טבעית שהוא יתנגד. אני בהחלט, אם במדינת ישראל רוצים לעשות איחוד רשויות, אז איחוד הרשויות הוא לא צריך להיות רק לגבי יישובים מסוימים, אלא איחוד הרשויות הוא צריך להיות כלל ארצי. אבל אתה לא יכול להביא שתי רשויות ובעצם לאחד אותם לצורך בחירה, להקים מנגנון שנקרא העירייה, שאותם עובדים שהיו לפני כן אתה מאחד אותם. זאת אומרת, זה הגוף הזה שנקרא עיריית כרמל, הוא בעצם היה גוף שנולד בחטא, המשיך בפשע, ולא אין לו שום קיום. ואני אינני מביע שום דעה לצד זה או אחר, למרות שאני חושב שאי אפשר לקיים רשויות קטנות, ולהפך צריך לשאוף שיהיה גוף גדול ורשות גדולה, אבל מבלי שמכינים את הגופים האלה לאיחוד, כל גוף הוא בעצם מתנגש עם הגוף השני, ולכן היה לי טבעי ביותר
המנגנון הזה, אני קראתי לו מנגנון שנקרא עירייה, הוא מנגנון שאין מבוקדם או במאוחר יבוטל. אבל ההשלכות שלו על אישים אלה או אנשים אלה או קבוצה זו או קבוצה אחרת או חמולה זאת או חמולה, זה מיותר לחלוטין. אנחנו הגיע העת שרשות מקומית, כאשר רוצים תושביה לבחור, הם צריכים לבחור את האנשים שמסוגלים להרים פרויקט שנקרא קידום האוכלוסייה. ואין שום ספק שרשות מקומית שיש בה מנגנונים וראשים, אנשים שיודעים להנהיג באובייקטיביות, בצורה קינה, בצורה אמיתית, ללא שום מסופנים, ללא שום דעה קדומה, אנשים שבאים, ואפילו אני חושב שבהחלט ראוי שמי שיבחר יצהיר שהוא בעצם נבחר לראש רשות המקומית לקדנציה אחת, שיש לו יעדים שהוא רוצה לקדם. אתה תיכנס היום ליישובים האלה, היישובים האלה נוגשים לערים, הם נמצאים באזור הטוב ביותר במדינת ישראל, יכולים לקדם אותו תיירותית, יכולים לקדם אותו כלכלית. תסתכל אחוז האבטלה בדאלית אל-כרמל ועוספיא, תסתכל אחוז ההשכלה הנמוך, תסתכל אחוז האנשים שמשתכרים כראוי. הממסד, אין שום ספק, אין שום ספק, מעולם אף ממסד לא נתן לך זכות. הזכות נלקחת והיא לא ניתנת. יש לנו בעיה בהרכב האוכלוסין, כי אנחנו אנשים שפעם היינו רואים את עצמנו כגוף אחת, כנפש אחת. לצערי הרב, אנחנו היום חצויים להרבה גורמים, להרבה זרמים. אנחנו לא מפרגנים אחד לשני. אנחנו בעצם נתקלים, אנחנו בעצם שמים רגל לכל אדם שמתקדם. במערב ובמדינות מתקדמות, אנשים שמתקדמים דוחפים אותם קדימה. או לא, אני לא חושב שאנחנו צריכים להסתכל עליהם כבעלי אינטרס. האנשים האלה, לפי מה שאני שמעתי אותם, אין שום ספק, יש להם כוונות טובות. אנשים שבאים עם אידיאל, הם אומרים לך, האיחוד הזה כושל, אני חושב שצריך לכבד אותם, וצריך להעריך את המאמץ שלהם. אני מוכרח לומר לך שאני מוכיר אותם מאוד, אני מכבד אותם מאוד, והם רואים לכל הרחזיה, הרוויזיה יש לה שתי השלכות. או הם רוצים להמשיך במצב הקיים לעוד תקופה מסוימת, ואז יבואו ויגידו, כדי לפרק את האיחוד הזה וליצור תשתית לבחירות בשתי רשויות נפרדות, אז אנחנו צריכים פרק זמן מסוים. פרק הזמן הזה הוא יפעל לרעת הפירוק, כי זה כל דבר זמני במדינת ישראל הוא בעצם קבע, ולכן הוא נצחי. אנחנו נמצאים במדינה שאם אנחנו לא נהיה חלק מההכרעה הלאומית שלה, אנחנו לא נוכל להשפיע. במי זה תלוי? תלוי בשני גורמים. תלוי אחד, ברצון העז וגם באיחוד הכוחות. גם אם יש לי חילוקי דעות עם X או Y בתוך החברה הזאת, אני חייב להתעלות על האינטרסים האישיים, על המחלוקות האלה, ולראות את האינטרס הכללי. על האיכות שכרגע אנחנו מדברים עליו, ואני דווקא בגלל זה אנחנו רוצה לשמוע יותר. האם אתה חושב שאם מדינת ישראל הייתה באמת או בתמיד, עומדת לצד שני היישובים האלה שקוראים להם עיריית כרמל, והיו מכסים להם את כל החובות, ומהצד השני, האם הם היו מכסים להם את החובות, ונותנים להם כסף כמו בכל מקום אחר שנתנו, האם העסק הזה היה מצליח כן? הממסד הישראלי במשך 60 שנה לא התחשב ולא ראה בדרוזים, ולמרות שאני חושב שלדעתי הדרוזים הם נחשבים לצורך שירות צבאי ביחד עם הבדואים, והיום מוסלמים ונוצרים שמשרתים בכוחות צה"ל הם לצורכי העניין משרתי כוחות הביטחון. חוטבי עצים ושואבי מים. ובעצם הדרוזים הם מבחינת הקונספציה חלק מהערבים בישראל, ואני חושב שכל ניתוק של הדרוזים מהאוכלוסייה הערבית היא טעות, מסיק רק מסקנה אחת. אתם עובדים קשה, שיהיה לכם בהצלחה, אתם
אני אעזור לא רק לכם, אני אעזור לאוכלוסייה הזאת. האוכלוסייה הזאת היא פנינה, אנשים טובים, האמינו לי, אני גאה בהם. תודה לכם.